מתוך סיפורי ההיסטוריה אנחנו רואים שאדם לפעמים עושה מעשה קטן, ובזכות המעשה הקטן שלו הוא זוכה להרבה מאוד. אצל גויים, כשעושים מעשה טוב, אז הקדוש ברוך הוא משלם להם שכר בעולם הזה. כתוב שנבוכדנצר עשה 3 פסיעות לכבוד השם, והוא זכה ל3 דורות שימלכו על כל העולם. הגויים מקבלים את השכר בעולם הזה. יהודים, הקדוש ברוך הוא שומר לנו את השכר הזה לנצח נצחים. מה אנחנו לומדים מתוך הסיפורים והמעשים האלה? שכאשר אדם, בשעה שאדם זוכה לעשות דברים קטנים, ובדור שלנו כל פעולה קטנה נחשבת מאוד מאוד. אדם הולך לבית כנסת, אדם מתחזק אומר כמה מזמורי תהילים, אדם מניח תפילין, כל פעולה קטנה פועלת פעולות גדולות מאוד. רבנו אריה הקדוש אומר כך: ערך המצווה והפעולה של האדם בשמיים לא נקבעת לפי המעשה, אלא לפי הקשיים שהוא מתמודד בשעה שעושה את המעשה. ולפעמים מעשה שנראה בעינינו קטן מאוד, בשמיים יש לו ערך גדול מאוד למעשה הזה. לכן אנחנו צריכים להתבונן בנקודה הזאת היום, שבאמת מאוד קשה ברוחניות. יש הסתרה, יש לפעמים הכבדה גדולה מאוד על הלב, אבל צריך לדעת, דווקא בגלל המצב הזה, כל פעולה קטנה שנעשית, אין לנו שום השגה והבנה עד כמה היא פועלת. תירשמו לערוץ של הרב ויישארו מעודכנים.